1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. אנו במעלה הדרך מגשר בנות יעקב מזרחה. מאחורינו גמנו כבר 20 קילומטרים. אנו בנבואותיה של אחת העיירות ברמה הסורית. לימיננו ניצב שלט מיותם, כתוב ערבית ואנגלית לאמור, קונטרה. אכן אנו בנבואותיה של קונטרה. עיירה הפרוסה על המישור, בה משמש הישן והחדש בערבוביה. דממה בקונטרה. בתי העיירה על חמיגותיה נעולים על בריח. התושבים נעלו את בתיהם ועסקיהם ונמלטו על נפשם. רק קומץ מהם, בעיקר בני העדה הצ'רקסית, נשארו במקום. דגלי הלאום הכחולים לבנים מתנוססים פה ושם. כוחות שיטור של המשטרה הצבאית ומשמר הגבול שוקקים בעיירה ברכב וברגל, דרוכים על נשקם מחשש לצליפות או מהטרדות אחרות מצד גורמים עוינים, אם נותרו כאלה בעיירה. מצאנו בשוליה של העיירה את אחד השוטרים הצבאיים. מה שמך? סמל ראשון חן ילחוביץ'. מה מעשיך כאן בקונטרה? אני שייך למחלקה של משטרה צבאית חטיבתית, חטיבת שריון, אשר השתתפה ברכס הסורי, ואספנו בין יתר תפקידים, אספנו גם שבויים מהמוצבים, מהמשלטים שלהם. חלק מהם שלחנו בדרך לכיוון ישראל, והחלק שבמוצבים היותר קדמיים הבאנו אותם הנה עכשיו לקונטרה, נמצאים איתי כל מסעיות, אמרנו לשלוח אותם למחנה שבויים. נאספו הרבה שבויים היום. מספרים סופיים, כלליים, אינני יוכל לומר לך. אני רק במסגרת מחלקת החטיבה שלי אספתי בערך ביומיים האלה למעלה מ-70 שבויים פריים, כמו כן מספר שבויים פצועים אשר הגשתי להם עזרה ראשונה במקום והעברתי אותם ליחידת הרפואה החטיבתית שלנו אשר העביר אותם לבתי חולים בהתאם לצורך. הם נכנעו או הסגירו את עצמם או שנתפסו? חלק מהשבויים נתפס על ידי החיילים הכובשים, חלק נתפס על ידינו ועל ידי חיילים שבאו יותר מאוחר להזיק במשלטים הכבושים. איפה מצאתם אותם, את השבויים היום? את המשלטים, השבויים של היום, של אתמול תפסנו במושבים, במוצבים. את השבויים של היום מצאנו כבר במוצבים האחוריים, או התחבאו מאחורי הגבעות, וכשראו אותנו באים, באו לצדי הכביש. הם היו מזוינים, ניסו לתקוף אתכם? במקרה אחד, היה שבוי אחד שירה לעברנו כדורים, ומספר כדורים עברו ליד הרגל. גם אותו תפסתי והבאתי אותו אלינו. 1, 2, 3, 4, 5. אלוף משנה שמואל אדמון, מושלה של הרמה הסורית. אלוף משנה אדמון, מה עשיתם עד עכשיו לארגון החיים האזרחיים ברמה? באותם הכפרים והעיירות שהתושבים נשארו, ארגנו להם את המצרכים הראשונים ביותר, כגון מים, אפיית ואפיית לחם. חלק מהתושבים מסופקים על ידי עצמם באותם הכפרים אשר נזוקו פחות או שלא נזוקו בכלל. בשנה בינתיים אין בעיות, הבעיות התעוררו בשלב יותר מאוחר כאשר האספקה נמצאת בידם. אנחנו מתכננים עכשיו את איך לדחוף להם אספקה, הדבר עוד מותנה בתנאים של מכירה וכו'. באותם הכפרים אשר האספקה הודעתה הערה ביקונית ראשי האספקה איננה בידי התושבים שלהם, אנחנו כבר מספקים. כמה תושבים נשארו ברמה וכמה ברחו? אנחנו עדיין לא מוכנים למסור מספרים, כי עכשיו אנחנו עוסקים במפקד האוכלוסייה שנשארה. ברגע שהמספרים יהיו בידינו אז נוכל לפרסם אותם. וכמה נשארו בקונטרה?
בגונטרה נמצאים כיום כ-500 תושבים. כמה התגוררו כאן קודם? העיירה הכילה לערך כ-15,000 תושב. האם ראש העיירה כאן ונכבדיה המוכתר גם אם בין הברכים? בעיירה נשארו רק עני העיר, כל המכבדים והמכבדים כביכול נעלו. מי שחזר כן מכפר שכן זה המופתי הזקן של העיירה, הוא ישנו אצלנו. הוא מייצג את התושבים כלפי השלטונות? הוא ועוד כמה תושבים שהם מרמה קצת יותר גבוהה מייצגים את התושבים כלפי השלטונות. מתי לדעתך יוכלו כבר החיים במקומות רליקים לחזור למסלול המעתקים מבחינת השירותים והאספקה? מבחינת שירותים והאספקה נקרא במצב תקין, אבל חיים תקינים ממש. אני חושב שתוך שבוע ימים הם יוכלו לחזור. האם נציגי הצלב האדום ביקרו בקונטרה או בכלל בכפרי הרמה? הם ביקרו בקונטרה, עשו סיבוב בעיר, הסתובבו, התרשמו, הם ביקרו. האם גיליתם עד עכשיו התנגדויות מצד התושבים, התפרעויות או התפרצויות? עד עתה התפרצויות והתפרעויות לא היו, כי הם קיים עוצר. הייתה בוקר אחד ניסיון של לקיחת קמח על ידי כמה תושבים, שזה נגמר מהר. אכן בדרך כלל הם מושמעים להוראות שלכם? הם נשמעים להוראות, אין בעיות בעניין זה. נערך רישום או התפקדות של תושבי קונטרה? נערך רישום בלי. הם צוידו במסמכים ישראלים, תעודות או במטבע ישראלית? עדיין לא. האם בכוונתכם לציידם גם במטבע ישראלית לצורך קניות? זו בעיה שעדיין לא נתנו את הדעת עליה, אבל הם יצוידו בתעודות ישראליות, זה ודאי. בעניין המטבע לא נכנסנו לדיון אם זה יהיה מטבע ישראלי או מטבע אחר, שוב מטבע של צבא הכיבוש. עברנו כאן בחוצות קונטרה וראינו שכמעט כל הבתים סגורים ועונים, וכן גם החנויות. מה הסיבה למילתם ולדי מי הם נחלו? ככה נמצאה העיירה הריקה עם בתים נעולים, חנויות נעולות, וככה היא נשארה עד עכשיו. האם מופקדים משמרות למנוע אפשרות של ביזה או פשיטה על הבתים ולחנויות? מופקדים משמרות בשמירה מפני ביזה, כמובן על הבתים, בנקים, חנויות וכו'. היו מקרים של ביזות? כמעט ולא, אנחנו משתדלים שלא יהיה. האם מצויים חיילים סוריים שנשארו לאחר הקרב והם מסגירים את עצמם לכוחותינו ברמה? מדי פעם מתגלים חיילים אשר מופיעים או שמביאים אותנו היחידות אשר פרוסות בשטח, וכמובן הם מובלים אחרי חקירה למכלאת השבויים. הם מסגירים את עצמם או שהם נתפסים על ידי כוחותינו? חלק נתפס, חלק מסגיר עצמו. נערכו סריקות, חיפושים בכפרי הרמה וכן בקונטרה, נמצא ציוד? נמצא ציוד רב, נערכו חיפושים, עדיין נערכים, נמצא ציוד רב למחביר. אשר אני מקווה שדובר צהל בבוא היום יפרסם את הכמויות השונות. האם נמצאו ברמה בסיסים של אנשי אלפת או ציוד שלהם או הם עצמם? נמצא מחנה שאנחנו חושבים שייתכן ושם הם בנו וחיו בו. זה בשלב בירורים עדיין. אשתעל פלקה הרבה כמן אבל זמן? אינן. כן, אמת.
עד יש סורצה שאתה עובד לקחת הרבה? כמה זמן אתה עובד? מה השיר שני? אני עובד 12 שנה. מתי המכון חודש, חודשה הפעלתו? אין כאן ג'דת לשאול לקחת הרבה? ולא, היום אבל יום שעלנו. היום זה היום הראשון שהתחלנו בהפעלתו. לאן אתם מזרימים את החשמל? איפה נמצא לקהרבה? ולא, אני שגל לפרן וללמי. אנחנו מזרימים את החשמל למכון המים ולמאפיות. האם המכון לא נפגע? לקהרבה, מה מדבר? ולא, חרבת? לא, לקהרבה לא נדרבת. לא, החשמל... זה שורפן שהוא נדרבת. מכון החשמל לא נפגע, רק הרשת בחוץ נפגעה. מנהים לך מזון ואספקה, אם פן אהבת הכל תשרב. ולא, אני משתהל בלכר בהם, אני עובד כעת במכון והם מספקים לי צהל את המזון והאספקה. איפה משפחתך? פן אהלתק. ולא, אהלתי ברה. משפחתי בחוץ. איפה? פן. הלו. סוב שם. בקרבת דמשק. מתי היא ברחה לשם? אמת אני נחזמת לעונק. וואלה, ותיסר אוון הרדר. כשהחלו הקרבות בימים הראשונים. איך אתה נשארת כאן? כיפן תבדלת וחדני? אני כנת עם בשטר בקרבן ג'ברת אודניק על המסלחתי. אני תעובד במכון החשמל ונאלצתי להמשיך ולעבוד שם. מי אילץ אותך? מי מג'ברק? נחל ג'בני ואג'ב עליי מאתוק למסלח יעני. איש לא אילץ אותי תוך רצוני הטוב, המשכתי לעבוד שם. וכשצהל נכנס לקונטרה, מה עשית? ואת לג'ש לישראלי דחל הון לקונטרה. שהוא סוות, אתה? ואולה, מה סוות שיהיה? מה סוות שיהיה? לא עשיתי מאומה. לא ברחת? מה נחזמתש? מה נחזמת? לא ברחתי. האם יש לך קשר אל המשפחה? סענדק שיעלוון מעל אלה? שלוני אני... יעני שי... תעפן אלת הכתב שוסבא יא... וואלה מה בערך שוסבא שו ג'רד לעשום? מה בערך? לא, אינני יודע מה קרה למשפחתי. איפה יותר תושבי הכפר? פן בגל אהלי תבעל קריה? וואלה כל ואחד רחה. אנד ערייבים היג לברה כל ואחד. ותיסר דרב נג'בר לאטפל ונסע יגדרו לבלד יעני. עם פרוט הקרבות נאלצו תושבי הכפר, בעיקר הנשים והילדים, לעזוב. הצבא הסורי שנמרק מהחזית, האם עבר דרך קונטרה? וג'ש הסורי ואת לנהזה מן מערקה. מרי אהרון תראי קונטרה? מה שפת אני לא. כנת בלכרם מה שפת. לא ראיתי מאומה, הייתי במכון המים. הלו?